צהריים טובים לכולם. שמי דודי אילת, אני מרצה כאן בקריה האקדמית באונו ובעוד מקומות בנושאים של אתיקה, מנהיגות ואתיקה, מנהיגות ואתיקה ואחריות חברתית. ואני כמוכם, כמוני, מאוד בעד התפיסה כמובן של ספורט נקי וכולי. ואני עצמי גם כמישהו שמתחרה בתחום של פאורליפטינג ובתור חובב, כן, אבל עדיין אני מאוד בעד זה. אבל צריך מה שנקרא מדי פעם גם לאתגר את התפיסה שלנו לגבי כמה רחוק אנחנו הולכים עם זה, גם ברמה הנורמטיבית, כלומר כמה בעצם הערכים האלה הם ערכים שהם מושגים מבחינת האתיקה, וגם ברמה הפרקטית, האם המשחק צריך להיות בדגש על חתול ועכבר של מה שנקרא מערכות חוק, כמו הקודם שהציג מאוד יפה את הסיפור של המעקבים והתפיסות, או שאולי צריך לחשוב על דרך אחרת, ואני אציע אותה ואיך אומרים, נתמודד עם זה. אז קודם כל, בעצם מבחינה מוסרית, לפני שאנחנו מגיעים להיבטים המשפטיים, כי בסופו של דבר האתיקה זה הרף והחוק זה הסף. חלק גדול מהמשתתפים כאן דיברו הרבה על היבטים, במיוחד האחרון שאני עוד הספקתי להגיע, דיברו על ההיבטים המשפטיים, יותר על ההיבטים של העבירות על החוק וההיבטים הרגולטוריים, מה שנקרא. אנחנו מדברים כרגע על ההיבטים של האתיקה, כי בעצם כל הסיפור מתחיל מאתיקה. כל הסיפור של ספורט נקי מתחיל מהנושא של ערכים מסוימים, האמנה האולימפית, למשל הגינות, הגינות בספורט, כל הנושא של תחרות הוגנת. בהמשך מדברים על ספורט הגון, תחרות הוגנת, רק הישג הוגן הוא הישג אמיתי, כלומר המוטיב הזה של הגינות חוזר שוב ושוב. אחר כך אנחנו מקבלים ערך כמו שוויון, שוויון אפשרויות, שזה גם ערך מוסרי, ובעצם עוד פעם העניין הזה של שכולם צריכים להיות שווים וכולם צריכים ושלא תהיה אפליה כלשהי וכולי, והרבה פעמים גם הספורט מעורב בפוליטיקה. אנחנו זוכרים מקרים של ספורטאים גם שסבלו מכל מיני אפליה, בזמנו The Black Force עוד באולימפיאדה של 1960, זאת אומרת הם הביאו גם את דרך הספורט את מה שנקרא את אי השוויון שהם חשו ברמה החברתית. אז יש לנו הגינות ויש לנו שוויון, וזה הכל ערכים שבעצם הם ערכים שמבססים את כל הרגולציה המשפטית שבאה אחריהם. מתוך זה זה מתחיל. וכמובן יש את כל הנושא של האיסור בשימוש בסמים וחומרי עזר, ויש פה את השורה למטה, בעלי העניין יהיו אחראים להפעיל מערך הסברתי בנושא של נטילת חומרים אסורים. ואני אגיע לזה עוד מעט בהמשך. השאלה היא האם המערכת באמת עוסקת יותר בהסברה ובחינוך ומשקיעה את כל המשאבים הרלוונטיים באיגודים עצמם, או שהיא עוסקת יותר במה שנקרא ברדיפה ובאילגליזציה ובהרבה מאוד נושאים במדיניות ציבורית. ברגע שאתה עושה אילגליזציה של משהו, אתה לא תמיד משיג את המטרה, לא בכל מקרה. כלומר, אתה יכול לעשות אילגליזציה של חומרים, למשל, אנחנו מכירים את זה מתחום הסמים, וזה שאתה הוצאת משהו מחוץ לחוק, זה לא אומר שמיד אתה ממגר אותו. לפעמים התופעות הן בדיוק הפוכות. אתה הופך אותו לנדיר יותר בשוק, יש עליו פחות מידע, יש אסימטריה במידע לגבי הנזקים שלו, אתה מכניס לתוכו גורמי פשיעה, אוקיי? ולכן לפעמים אתה משיג משהו שהוא הופך להיות נדיר יותר, מה שנקרא מים גנובים עם טאקו, ואנשים שצורכים אותו גם בכלל לא יודעים מה הם לוקחים. אז לכן יש פה איזשהו דיון, איפה הדגש על מדיניות צריך להיות בעניין הזה. אוקיי, עכשיו תראו, בתחומים של מדיניות ציבורית ואתיקה, אנחנו, כשיש מדיניות מסוימת, אנחנו מנסים לדון בה בשני היבטים. יש היבט נורמטיבי, ויש היבט אמפירי. כלומר, יש את ההיבט עד כמה בעצם אנחנו יכולים לקיים את הערך הזה שנקרא שוויון. כמה באמת אפשר לקיים אותו בספורט תחרותי?
זה שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, נגיד שאנחנו הולכים על הערך הזה, מה אנחנו עושים בשביל להשיג אותו בשטח? מה המדיניות שצריכה להיות על מנת להשיג את הערך הזה? אז קודם כל, ברמה הנורמטיבית, יש הבדלים, אנחנו נתחיל עם הנושא הנורמטיבי, יש הבדלים שהם מה שנקרא הבדלים גנטיים. כלומר, אנחנו יודעים שההבדלים בין ספורטאים הם לא רק הבדלים של חומרים, יש הבדלים גנטיים, ויש לנו, תכף אני אתן לכם דוגמאות, יש פה, יש יתרונות גנטיים בולטים וייחודיים, שהם מראש מייצרים אי שוויון מסוים, ברמה, אולי זה, אתם יכולים להגיד לי, תשמעו, זה אי שוויון טבעי. אבל לפעמים, אתם תראו בהמשך, שאת האי שוויון הטבעי הזה, המערכות שמתעסקות בעניין הזה ניסו בעצם, היו הצעניות שתכף אני אגיע אליהן, שביקשו מהם לקחת חומרים בשביל לבטל את היתרון הטבעי שלהם שהוא נתפס כלא טבעי. גם לזה הגענו. כלומר, יש את העניין הזה, למשל, אלופסקי פיני שזוכה, יש פה את השם שלו, אירומטניה, זכה בארבע אולימפיאדות, וכל הזמן היה שמועות שהוא לוקח כל מיני חומרים. הסיפור הוא פשוט יצור טבעי, מוגבר, של מוגלובין, שבעצם יצר אצלו יכולות חריגות טבעיות, וכל הזמן הוא היה צריך להתמודד עם השמועות האלה, והיו גם ספורטאים, ותכף אנחנו נגיע אליהם, שגם היו צריכים לקחת חומרים בשביל להראות להם, בשביל להראות לכולם שהם, זאת אומרת, הם היו צריכים לקחת חומרים בשביל לבטל יתרון טבעי. למשל סמניה, הרצה הדרום אפריקאית, שגם לזה הגיעו. כלומר, מה אנחנו עושים בשביל להשיג את ערך השוויון, והאם זה בכלל ערך מושג? האם בכלל בספורט אתה יכול לדבר על שוויון מוחלט? יש פה, יש הבדלים גנטיים, תורשתיים, יש כל מיני, ואנחנו תוף נגיע לזה, דברים שאתה לא יכול להגיע לשוויון מוחלט, ויכול להיות שפה צריך אולי להוריד קצת את ה, לא יודע אם להוריד את הרף, אבל לדבר יותר על הוגנות, פחות על שוויון, כי אין שוויון. אין שוויון שנובע מהרבה מאוד הבדלים אחרים. חשבו שהוא לקח EPO, לא היו דברים מעולם. והנה הבחורה הזאת, סמניה, כן? שאיך אומרים, אפשר לדון במבנה החיצוני שלה וכולי, אבל היא עד הודעה חדשה, היא בכל המבחנים, היא אישה. אבל העובדה שיש לה את המבנה גוף הזה, יצרה לה, וכמובן היכולות האתלטיות החריגות שלה, יצרו לה הרבה מאוד בעיות. וכל הזמן היא הייתה צריכה להיבדק בשל מבנה הגוף שלה. התברר שיש לה יצור יתר של טסטוסטרון, ואז התחילו לשאול האם היא אישה או גבר. כלומר, האם היא צריכה, למשל, עכשיו הייצור היה ייצור טבעי של טסטוסטרון, זה לא היה חומרים שהיא לקחה. התחילו לשאול שאלות, האם היא צריכה עכשיו, בשל ערך השוויון, אולי לקחת חומרים שיורידו לה את רמת הטסטוסטרון לרמה טבעית של אישה. זאת אומרת, בשל ערך השוויון, לקחת חומרים? אז יש פה, אנחנו נכנסים פה לכל מיני פינות, שהן קצת בעייתיות, היא סבלה הרבה מאוד מהעניין הזה, הייתה כל מה צריכה להוכיח שהיתרון שלה הוא רק יתרון גנטי והוא רק יתרון טבעי, וזה לא קשור בחומרים, וכל הזמן לעבור בדיקות ובדיקות, והיא לא היחידה, יש פה עוד איזה ספורטאית הודית שעברה את זה. כלומר, בעצם באיזשהו מקום יכול להיות שיש מגדרים מסוימים שיותר סובלים מזה, אבל בשורה התחתונה, אם הולכים על מדיניות של ייקוב הדין את ההר ומנסים ליצור איזשהו שוויון, וכל חריג הופך להיות משהו שטעון בדיקה, ואפילו מה שנקרא, בוא נבדוק אותו עד הסוף ונבדוק אם הוא, איך אומרים, אפילו במקרה שלה זה לקחת חומרים שאולי יורידו לה את הטסטוסטרון, אז השאלה, האם אין פה הגזמה? האם אין פה הגזמה בעניין הזה, בשל ערך שוויון, אנחנו הולכים מזה יותר מדי רחוק, יותר מדי קיצוני, ובסופו של דבר גם פוגעים בפרט. יכול להיות שכמדיניות כוללת זה נכון, אבל זה, לא, אבל זה בהחלט פוגע בפרטים בתוך העולם הזה
יש אנשים שנפגעים. יש אנשים שנפגעים, בסדר, בכל דבר, אז זה בדיוק הבעיה האתית. באתיקה אנחנו מדברים שהאדם הוא התכלית. אתה לא פוגע באנשים בגישות אתיות, אתה מנסה, בגישות נורמטיביות באתיקה, אתה מנסה למזער את הפגיעה בפרטים, גם אם יש לך מדיניות כללית מסוימת, אתה מנסה להימנע כמה שניתן ממקרים כאלה. זה קודם כל העניין הנורמטיבי. וטוב, יש פה את כל הדברים שהיא בזמנו דיברה, כל הסטיגמות, הסטריאוטיפים שהיא הייתה חשופה אליהם. בסופו של דבר, מן הסתם, בגלל שזה הפך להיות גם סוגיה מגדרית, פוליטית, אז נפטר בצורה כזאת או אחרת, אבל כל הזמן הייתה הקנאות הזאת בעניין של להיות טבעי, הייתה כל כך גדולה שהיא הייתה צריכה כל הזמן להוכיח שהיא טבעית. זאת אומרת, אתה כבר בעצם שופך פה את ה... אתה שופך פה מה שנקרא את התינוק עם המים. אתה בסופו של דבר רוצה ספורט נקי, אבל אתה לא רוצה גם מצבים שבהם זה הפך להיות משהו קיצוני, שכל אדם שהוא הוא, הוא חריג ביכולות שלו, הוא צריך להוכיח כל הזמן, איך אומרים, שאין לו אחות. זאת אומרת, הוא כל הזמן מה שנקרא צריך להצטדק ולהיבדק, וכל הזמן להיות תחת איזשהו זכוכית מגדלת. והנה עוד דוגמה, כולם מכירים אותו, מייקל פלפס, כן? איש מוטת הידיים שלו ארוכה מגובו, יתרונות גנטיים. יתרונות גנטיים, כן? זאת אומרת, גובו 1.93 מטר, ויש על זה מוטציה גנטית מאוד, כמובן מאוד מועילה, של מוטת ידיים 203 סנטימטרים, טבעי, טבעי, הוגן. אולי הוא צריך להתחרות עם אנשים עם מוטת ידיים כמו שלו? אולי זה לא הוגן שיש לו מוטת ידיים כזאת? אולי זה לא הוגן אבל שזה מוטת הידיים שלו? למה שלא יתחרה עם אנשים? זה לא שווה, אבל אני, יכול להיות שאני יכול לטעון גם שזה אולי לא הוגן, כי אני יכול לבוא ולהגיד, תשמע, אם יש בן אדם אחד כזה, וכל האחרים הם לא כאלה, או רובם לא כאלה, אז אולי ניתן לו להתחרות עם אנשים כמוהו, והם יתחרו עם אנשים כמוהם. אוקיי, טוב, אבל מי מחליט? אבל זה החלטה נורמטיבית. נכון, אני מסכים איתך, אבל זו החלטה נורמטיבית, זו החלטה שמישהו קיבל, שאת היתרון הגנטי הזה הוא מגדיר אותו כלגיטימי, ודברים אחרים הוא מגדיר כלא לגיטימי. זאת אומרת, אתה יכול לבוא, זה באגרוף, אתה לא נותן למשקל כבד להתאגרף עם משקל קל, זה ברור, אבל אוקיי, אבל אתה, אבל אם אתה בא ואתה אומר, אם יש בן אדם יש לו איזשהו יתרון גנטי בולט, שבאופן עקבי מביא לו כל מיני תוצאות, אולי הוא צריך להתחרות עם אנשים עם יתרונות גנטי כמו שלו, ואז יהיה שווה, ואז יהיה הוגן. כן. אוקיי, אז אתה מה שנקרא, נתת לו מה שנקרא הורמוני גדילה בשביל שהוא יוכל להתחרות באופן טבעי. זאת אומרת, הוא קיבל חומרים מאושרים בשביל שהוא יוכל להתחרות טבעי. בסדר, אז זה הכל עניין של החלטות נורמטיביות. בסוף מישהו יושב ומחליט ואומר, יתרון גנטי זה לגיטימי, יתרון כזה זה לא לגיטימי. זאת אומרת, אני רק אומר, יש פה החלטות שמנסות להביא אותנו למקום של שוויון או למקום של הוגנות, ואפשר להתווכח על זה, זה לא תמיד, זאת אומרת, היה אפשר לקבל גם החלטות בצורה אחרת ולנסות להגיע לאותו מקום, ובסופו של דבר זה בני אדם שמחליטים על זה, וזה לא רק עניין של והערך הזה, הערך הזה שנקרא שוויון או הוגנות, זה ערך שמאוד מאוד קשה להשגה. אז צריך קצת אולי, איך אומרים, לדבר יותר על הוגנות, פחות לראות כל כך גבוה,
ולהבין שהעניין הזה תמיד יהיה קיים ברמה של איזה החלטות מתקבלות. עכשיו יש פה עוד שאלות, יש פה שאלות של מציאות. זה מה שקרה, מה שהיה עכשיו זה היה, איך אומרים, דיון נורמטיבי, האם אנחנו בכלל יכולים להשיג דבר כזה שנקרא שוויון או הוגנות בספורט עם, עם כאלה הבדלים. אבל יש עוד שאלה, יש שאלה של מדיניות. אילגליזציה או לגליזציה, האם זה נכון, האם באמת זה כדאי להפעיל כל כך הרבה מערכות חוק ומשפט ולרדוף אחרי הסיפור הזה, שאנחנו יודעים שחלקים גדולים מהסיפור הזה נצרכים בגלל חוסר מודעות, חוסר הסברה, אסימטריה במידע של המשתמשים. כלומר, איפה המיקוד צריך להיות? אנחנו יודעים מתחומים אחרים של סמים קלים שהרבה פעמים יש אפשרות, בוא נגיד ככה, שהסברה מביאה לתוצאות לא פחות טובות, או אפילו הייתי אומר הרשאות מביאים לתוצאות לא פחות טובות מאשר רדיפה אחרי. עכשיו, אנחנו גם באיזשהו מקום, יש פה גם איזושהי תעשייה שקצת מרמה את עצמה. ענפים שלמים בארצות הברית מפמפמים סטרואידים, מתי שמתחילים להיבדק מפסיק הסיפור. ענף הפוטבול בארצות הברית בליגות הנוער מגיעים לבוגרים הכל נקי, אבל הסטרואידים נשארים. כל מיני המון מה שנקרא חומרים של ספורטאים לאור מצב רפואי ייחודי, תעשייה שלמה של חומרים שאתה יכול לקבל עם אישורים רפואיים, הקלות מה שנקרא. זה מתחיל להיות כל מיני מוניפולציות כאלה, זה אסור זה מותר, זה אסור זה מותר. אתה מקבל תעשייה שלמה שנותנת אישורים חריגים לחומרים שהספורטאים משתמשים בהם. אוקיי? ומעבדות שלמות שהן נתפסות, גם שום דבר לא קורה. העונשים מגוחכים, היה את הנושא של בלקו סקנדל. כלומר, השורה התחתונה, אילגליזציה או לגליזציה של כל הסיפור הזה, האם המיקוד צריך להיות הרבה יותר בהסברה ופחות ברדיפה, או פחות בנושאים, מה שנקרא, של חוק, והרבה יותר בנושאים של אתיקה, ובזה אנחנו מסיימים, אולי גם נושאים של מה שנקרא באמת לעשות לחלק מהחומרים לפחות לגליזציה. כלומר, לתת הרבה יותר הסברה, להוריד את כל האלמנטים הקרימינליים מהשוק, להוריד את המחירים של המוצרים האלה, בעקבות הרשאה של חלק מהם, ובצורה כזאת אולי להילחם בזה טוב יותר. תודה רבה.